ישראל, כי בתורה לא ניתן לנגוע. ומכיוון שאת התורה היא נמצאת בכמה רבדים של פרש, תלת וסמך של נסות, הסוד הוא בעצם נותן לך נגיעה בכל הפרדס הזה, והוא אומר לך, זאת אומרת, בלי ידיעת הצד הרוחני של התורה, לא הייתי יכול להגיע ולנסות או לפרש או להציל את הדברים הרגילים שאנחנו חיים בהם. והדברים הרגילים שאנחנו חיים בהם, זאת אומרת, עומד מולכם אדם שהוא לא סתם רבי, זאת אומרת, עומד מולכם אדם שהוא בתוך מסכת חייו עבר כמעט כל דבר שנמצא פה במדידה. זאת אומרת, צרור המוסקנות שיכולתי לבוא ולהפיץ או לדבר בה, או לגוע בה, או לפרש אותה, או אפילו לידע אותה, היא באה מתוך ניסיון, ולא ניסיון של קריאה, אלא היא לימוד מתוך השטח עצמו. זאת אומרת, כשאני לוקח היום את המסכת חיים, של חיים עיקר, אז אני אומר לכם בוודאות שאותה מסכת, בתוך הרצף של האירועים המתגלגלים בימי חיי מילדות